תרגום שיחות כלבים. יש לנו כאן משחק מעניין בין שני כלבים מגזע אמריקן בולי. לפי הדינמיקה ביניהם אני מניח שהם כבר מכירים וגרים באותו בית. במהלך המשחק הבולי הכהה מנסה לעלות שוב ושוב על הבולי הבהיר יותר. האם זו קריאת תיגר או מה בדיוק קורה פה? מה הוא מנסה להשיג? טוב, אז מההתחלה הכהה עולה על הבהיר שמונע ממנו לעשות את זה, אך הוא משתמש בתנועה סיבובית. הסיבוב הוא מסר מרגיע וידידותי. כלומר, הוא אומר לו, אל תעלה עליי, אבל אני עדיין זורם איתך במשחק. מיד לאחר מכן אנחנו רואים הסתת מבט, שזה סימן הרגעה. בכך הוא מסמן לבהיר שהוא לא באמת מעוניין לקרוא עליו תיגר. לאחר מכן אנחנו רואים קידה של הכהה שמיד נהנית בקידה חזרה מהבהיר. מטרת הקידה היא להכליל סיטואציה. במקרה הזה הכהה אומר לבהיר, אני רק משחק, ואז מיד עובר לעמדה דומיננטית. זה מתחיל בהנחת ראש על הגב, מה שמכונה תנוחת T, ולאחר מכן ניסיון לעלות על הכלב הבהיר. שני אלו תנוחות דומיננטיות שמטרתן לבסס מעמד בתקשורת כלבית. האפור לא מחכה שהבהיר יוריד אותו ומיד עובר לקידה של משחק ושם את הראש שלו מתחת לראש של הכלב הבהיר. זהו שוב סימן הרגעה שמטרתו להבהיר לבהיר שהוא עדיין הבוס והם רק משחקים. וככה המשחק ממשיך הלוך ושוב, הכהה קורא תיגר ולאחר מכן שולח סימני הרגעה. המשחק פה סובב סביב פיזיות ודומיננטיות. למרות שברור מהכלב הדומיננטי, חלק גדול מהמשחק זה קריאות התיגר, אך הכלב החלש יותר דואג להבהיר שוב ושוב לחזק יותר שהוא רק משחק והוא לא באמת מתכוון לזה. זה הכל חלק מהמשחק.